אז מה קורה חברים? כאן אותי קראפט, והיום בסרטון אני הולך לשחק במוד הזה, ואח שלי גם ישחק אבל הוא לא ידבר, והוא גם יביא לי קצת דמויות כי מלא אנשים חטפו לי את הדמויות הכי טובים שלי. עכשיו יש לי רק אותו ואותו, בגלל שהיה לי מטורפים, אבל מישהו קלה אותי בתוך הכלוב שלו, ואז נפתח לי הכלוב, ופשוט לא יכלתי לשחק, לא יכלתי לצאת ומלא גנבו לי. אז אני עכשיו ילך לקחת קצת מאח שלי, ויש לו גם ערוץ, קוראים לו יא לייזר, אז לכו לראות. אני מחפש את המקום שלו. רגע, יכול להיות שהוא לא נכנס עדיין. אני אחכה שהוא ייכנס. אוקיי, זה לא הוא. או שכן. לא, זה לא הוא. הנה. זה מי שגנב לי אותו. רואים? וגם הוא גנב לי את הפריגו קמלו. זה אח שלי, אתם רואים? הנה, הוא רשם לי לבוא. אוקיי, לקחתי לו אותו, זה פריגו קמלו. אוקיי, הנה הוא. אני הולך לקחת מישהו מפה גם. נראה מתי יוצא. אוקיי, אני לא אספיק. אוקיי, גלור בפוטו טורילו נראה לי. אני לא יודע אם זה גלור בפוטו טורילו. כן, לקחתי את גלור בפוטו טורילו. אוקיי, הוא רשם לי יפה. אני אסתכל מתי יוצא עוד מישהו שאני רוצה. ברבר פטפים. בואו נראה. מה שטוב שהבית שלי קרוב לאיפה שכולם יוצאים. איזה מטורף זה. לקח לא בפוטו טורילו. בואו לא בפוטו. מה? יש! אוקיי, זה גלור בפוטו טורילו מטורף. תראו איזה הבדל ענק יש. הוא, את זה, והוא, סתכלו. זה גלור בפוטו טורילו מטורף. אוקיי, גם אותו לקחתי. אוקיי, אח שלי מנסה לגנוב לי אותו, אבל לא. אני רושם לו כן.
אוקיי. אז... איפה? 7. אוקיי. הוא לא בס. אני עוד מעט אביא לו, כי אין לי זמן להביא לו עכשיו. אוקיי. אז אני אסיים את הסרטון, אז יאללה ביי.